Мы сейчас будем праздновать батмицву Алис. אז אני מבקש גם אליס, גם הורים שלה, תגיעו לכאן. אליס, ее родители, пожалуйста, придите сюда. אליס. אליס. חבר'ה, אני מבקש שאנחנו נעמוד. Я прошу всех встать, пожалуйста. כי אנחנו עכשיו נוציא ספר תורה. Потому что мы сейчас вынесем свитки Торы. אז אתה תעזור לה להחזיק תורה ולעשות סיבוב, בבקשה. Папа поможет. אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים ומשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני ברך את עמו בשלום ויבין שוא אהרן ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל וקדושתו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד ישועה הוא המשיח הוא אדון הכל ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Мы будем читать פרשת שבוע ויצא, תו книги Берешит, 28 глава. Я буду читать с первого стиха. Мы читаем, קוראים בפרשת שבוע ויצא, וזה בראשית, פרק 28 מפסוק 12, שירלי בבקשה. לא, מפסוק אחד, פרו. מפסוק ראשון. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. ויפגע במקום וילן שם כיווה שמש ויקח מאבני מקום ויעשה מרשתיו וישכב במקום ההוא ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמיימה והנה מלאכי אלוהים עולים ורדים בו והנה אדוני ניצב עליו ויאמר אני אדוני אלוהי
אברהם אביך ואלוהי יצחק הארץ אשר אתה שוכב עליה לך יתננה ולזרעך והיה זרעך כפר הארץ ופרצתה ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונרחו בך כל משפחות האדמה וזרעך והנה אנוכי עמך ושמרתיך וכל אשר תלך ושיר אותיך אל אדמה הזאת כי לא עזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך ויקץ יעקב משנתו ויאמר אהן יש זנאי במקום הזה ואנוכי לא ידעתי וירא ויאמר מה נורא המקום הזה אין זה כי אם בית אלוהים וזה שר השמיים ושכם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשתיו יושם אותה מצבה וצוק שמן על ראשה ויקרא את שמקום ההוא בית אל ועולם לוז שמאיר לראשונה וידר יעקב נדר לאמור אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי והיה אדוני לי לאלוהים והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך недельная голова Вайце. Парашата Шавуа Вайце. В этой недельной голове очень много говорится о Божьем присутствии и Божьей заботе о нашей жизни. Парашата Шавуа Зот медубар арбе ал нухихут Элохим бахаим шелану. Давайте прочитаем Бытие, 28 глава, 12 стих. אנחנו נקרא עכשיו בראשית, פרק 28, פסוק 12. ויובידל יעקב בסני, ווט לסניץ סטייט, נקטור נזמלה, אביך יהיה קסייץ הנבא. וירא יעקב סולם שנוגע בשמיים. אנגלי בוז'י סחודת איני סחודת פני. ומלאכי אלוהים יורדים ועולים על הסולם. Во сне Яков увидел лестницу и видел ангелов, которые спускаются и поднимаются по ней. בחלום יעקב ראה סולם שמלאכים עולים ויורדים עליו. И это ежедневный и постоянный процесс, который не заметен нашему глазу. זה תהליך בלתי נראה שקורה כל הזמן. Мы не видим и не замечаем, просто живем, не задумываясь, что кроме нашей обычной жизни, наших повседневных дел, Господь защищает и оберегает нас. אנחנו אפילו לא חושבים על זה שאלוהים כל הזמן פועל ושומר עלינו בחיים שלנו. Подобно родителям, которые оберегают нас и помогают нам в разных делах. כמו, זה דומה להורים ששומרים עלינו ודואגים לנו בכל התחומים. Бог заботится о нас на протяжении всей нашей жизни. אלוהים שומר ומדריך אותנו בכל החיים שלנו. Иногда, вспоминая какую-то историю своей жизни, мы начинаем понимать, как Бог нам помогал и оберегал нас. לפעמים כשאנחנו נזכרים במקרים בחיים שלנו, אנחנו מבינים איך אלוהים שמר עלינו. Мне вспоминается история, которая произошла со мной какое-то время назад. Я только начала ездить на автобусах самостоятельно. אני נזכרת במקרה שקרה לפני זמן מה, התחלתי לנסוע באוטובוסים עצמאית. И выйдя из урока по рисованию, я пришла на остановку и села на автобус, на котором должна была поехать домой. וכשיצאתי מחוג ציור, אז עליתי על אוטובוס הביתה. Поехав какое-то время, я начала замечать, что больше мест для меня незнакомых. А,
במהלך נסיעה פתאום שמתי לב שהמקומות לא מוכרים לי. В конце концов я поняла, что еду не туда, или перепутала автобус, или перепутала сторону, в которую надо нужно было ехать. בסופו של דבר הבנתי שאני או על האוטובוס הלא נכון או נוסעת לכיוון הלא נכון. Я очень испугалась и начала звонить родителям, но они не брали трубку. אני נבהלתי והתחלתי להתקשר להורים, אבל הם לא ענו לי. Я испугалась ещё больше и начала молиться про себя: "Господь, не дай мне заблудиться". אני נבהלתי עוד יותר והתחלתי להתפלל: "אלוהים, תעזור לי ותעזור לי לא לאבד את הדרך". Я не знала, что мне делать, и уже думала выйти, чтобы искать другой автобус. אני לא ידעתי מה לעשות, וכבר חשבתי לצאת ולחפש אוטובוס אחר. Но после молитвы у меня что-то подтолкнуло всё-таки остаться и не выходить אבל אחרי התפילה הרגשתי שאני צריכה להישאר לאוטובוס הזה ולא לצאת. И буквально через две остановки я увидела, что проезжаю дом своей бабушки, которая жила в Хайфе. ובדיוק אחרי שתי תחנות ראיתי שאני עוברת את הבית של סבתא שלי. Хоть я и ехала в Нежер, я очень обрадовалась, вышла на первой остановке и пришла к бабушке, не понимая, как я сюда попала. סבתא שלי חיה בחיפה, גרה בחיפה, אבל אני גרה בנשר, אני לא הבנתי איך הגעתי לשם, אבל הייתי מאוד שמחה שהגעתי לשם. Кстати, бабушка также была очень удивлена. סבתא הייתה מאוד מאוד מופתעת. Только после задумываясь, как я сюда попала и почему я не вышла на две остановки раньше, я чётко поняла, что благодаря моей молитве и обращению к Богу он подсказал мне всё-таки не выходить из автобуса и продолжить ехать. אז במחשבה אחורה, אני חשבתי על זה והבנתי שאלוהים אמר לי לא לצאת בשתי תחנות קודם, וככה הגעתי לסבתא. Очень часто мы можем оказаться в ситуациях, с которыми мы выбираемся непонятным способом. לעתים קרובות אנחנו נקלעים לסיטואציה שאנחנו לא כל כך מבינים איך לצאת ממנה. И только оглядываясь назад, мы понимаем, что это была Божья работа и Божья забота о нас. ורק במבט אחורנית אנחנו רואים שזה הייתה פעולת אלוהים עבורנו. И это те самые ангелы, которые спускаются и поднимаются по этой лестнице, которую Яков видел во сне. וזה הפעולה הזאת של של המלאכים שעולים ויורדים בסולם שיעקב ראה בחלום. Бог постоянно присутствует в нашей жизни, но мы очень часто забываем это и не замечаем его заботу. אלוהים תמיד נמצא בחיים שלנו, אבל אנחנו לפעמים שוכחים את זה ולא מרגישים את הדאגה שלו עבורנו. Я благодарю Бога за то, что у меня есть родители, к которым я могу обратиться с любым вопросом или попросить любой помощи. אני מודה לאלוהים שיש לי הורים שדואגים לי ואני יכולה לפנות אליהם בכל תשובה או בכל שאלה. Но также мы не должны забывать, что у нас есть и небесный отец. אבל אנחנו גם אסור לנו לשכוח שיש לנו אלוהים שבשמיים, который за нами присматривает и оберегает нас. ששומר עלינו. И как мы обращаемся к родителям за советом или помощью, мы можем в молитве обратиться к Богу, который нас услышит в любом месте. וכמו שאנחנו פונים להורים לעזרה, אז ככה אנחנו יכולים לפנות לאלוהים. Хочу добавить для взрослых. В Евангелии от Матфея Иешуа сказал: "Будьте как дети". Взрослые часто забывают о небесном Отце и пытаются в своей жизни полагаться только на себя. Но Бог ждёт от вас общения, ждёт ваших молитв, ждёт, чтобы вы, словно маленький ребёнок, сказали: "Отец, я прошу твоей помощи, покажи мне правильный путь". עכשיו מילה למבוגרים שבינינו. כתוב בכתובים בסורה של מתי: "תהיו כמו ילדים". הבוגרים בדרך כלל שוכחים שאלוהים הוא אבא שבשמיים. המבוגרים בדרך כלל שוכחים שיש אבא בשמיים והם תמיד סומכים רק על עצמם, אבל אני רוצה להזכיר לכם שאבא בשמיים גם שומע אתכם ואפשר לפנות אליו בבקשה לעזרה. И сказать: "Отец, я прошу твоей помощи, покажи мне правильный путь". ולומר: "אבא, אני מבקש את העזרה שלך, תראה לי את הדרך הנכונה". Будьте как дети, слушайте и учитесь у нашего общего небесного отца. תהיו כמו ילדים, תלמדו ותקשיבו לאבא שבשמיים.
Я хочу сказать спасибо всем, кто мне помогал подготовиться к этой бат-мицве. אני רוצה להודות לכל מי שעזר לי להתכונן לבת-מצווה. Но особое спасибо я хочу сказать Нине. אבל תודה מיוחדת לנינה.